ידידי רגבים שלום, אני רוצה לעדכן אתכם רק בשתי דקות מה עשינו ברבעון האחרון. מתחילים בירושלים כמובן. יחד עם ארגונים אחרים, הובלנו את צמצום השימוש בנוהל מוכתר שאפשר גזלת קרקעות במזרח ירושלים. גרמנו למדינה לפעול נגד השתלטות בלתי חוקית על אדמות הבילויים ליד גדרה בבסיס תל נוף. הובלנו קמפיין לאכיפה כנגד בנייה ערבית בלתי חוקית בתוך תחומי שטחי האש של צה"ל. יש תוצאות מאוד מאוד משמעותיות בשטח. פתחנו עשרות תיקים חדשים בנושא של שמירה על אדמות המדינה, הגנת הסביבה ומינהל תקין. הובלנו את המאבק הציבורי והמשפטי לאכיפת החוק ולמימוש החלטות בג"ץ בחאן אל-אחמר. הובלנו לפינוי מגריטת רכב פיראטית בצפון, ואנחנו מתניעים מהלך כולל בסוגיה הסביבתית החשובה הזאת. פעלנו רבות כדי להשפיע על המשא ומתן הקואליציוני ועל קווי היסוד של הממשלה הבאה. בזכות עתירה שלנו בבג"ץ, תושבי המועצות הבדואיות בנגב יתחילו לשלם ארנונה כמו כל אזרח אחר. גרמנו לפינוי של חוות גז פיראטית מסוכנת בסמוך לכביש הגישה לענתות ולבסיס ענתות. זכינו בעתירה כנגד המינהל האזרחי בנושא של שקיפות וקבלת מידע מהמינהל האזרחי. קיימנו סדרה של מפגשי למידה והיכרות ואף סיורי שטח. שנתיים אחרי שהובלנו את תיקון חוק התכנון והבנייה בכנסת, דווחנו על ירידה של עשרות אחוזים בהיקפי הבנייה הבלתי חוקית. השקנו את דוח מקים שורשים, המתאר את ההשתלטות הפלסטינית על שטחי C באמצעות חקלאות במימון של האיחוד האירופי. במסגרת המאבק שלנו נגד אתרי הפסולת הפיראטיים, הצלחנו להביא להוספת פקחים של המשטרה הירוקה בנגב. הצלחנו למנוע בנייה בלתי חוקית בסמוך לתחנת רכבת העתיקה בשומרון, סבסטין. הגשנו 5 עתירות חדשות ואנחנו ממשיכים לנהל מאבק ועוד 7 עתירות שנשארו לנו מהשנה שעברה. אנחנו נביא מקרוב את עבודת הצוות הממשלתי לאכיפה כנגד תופעת הפוליגמיה במגזר הבדואי. עשינו עוד הרבה דברים ברבעון האחרון, אבל הזמן נגמר. כל הפעילות הזאת בזכותכם. בשם כולם ברגבים, תודה רבה.